מה שאני הולך לספר לכם בסרטון הזה הולך להפתיע אתכם, אז אל תיכעסו עליי יותר מדי אם אתם לא הולכים לאהוב את מה שאני אספר לכם, כי זה משהו שהרבה זמן אני חושב עליו באיזושהי צורה כזו או אחרת, וסוף סוף אני כנראה יכול להתחיל לשתף אתכם. מי שעוקב אחרי הערוץ הזה זמן רב יודע שמדי פעם אני לא רק אני הופעתי בו, היו עוד אנשים פה, וזה משהו שלא סתם היה בעבר, והפרויקט הסודי שלי קצת קשור לזה. כנראה שבקרוב מאוד אני אחליף את עצמי פה בערוץ. זה לא אומר שאני פורש או משהו בסגנון הזה, אלא אני פשוט מייצר בעצם צביקה 2. אז כדי לעשות את זה, אני הולך להראות לכם היום את ה... בגדול לדבר איתכם על הפרויקט הסודי שלי, ולהראות לכם את החלק המרכזי בפרויקט הזה, שזה בעצם העניין שאני לא יכול לעשות את זה בעמדה שאני נמצא כרגע. יש מאחוריי מוצרים שהולכים להיות בעמדה נוספת שאני הולך להקים, ובעמדה הזאת כנראה יישב עוד בן אדם שאפילו מדי פעם יהיה בסרטונים במקומי. זה הדרך היחידה לנהל ערוץ של שני אנשים, או ערוץ שבו כל יום עולה בסופו של דבר סרטון, שזה מה שקורה פה אם שמתם לב בתקופה האחרונה של כבר יותר מחודשיים, ואני מקווה שאתם מעריכים את זה. אז בואו נדבר רגע באמת על מה שהגיע מגיגאבייט. יש פה מוצרים שהם השאילו לי כדי שאני ככה אבדוק עם עצמי איזה דברים אני רוצה לפרויקט הזה, ושוב, זה לא שמחר אני אעלם, אלא פשוט מתישהו כנראה יהיה גם צביקה 2 פה. אני לא מגלה לכם עדיין מי זה, אני רק יכול להגיד שבעבר היו לי 3 עובדים בחברה הקטנה שלי פה, ויכול להיות שאתם יודעים זה יקרה בקרוב, יכול להיות שלא. זה פרויקט שאני באמת כבר חבר'ה, הוא מתבשל אצלי כבר הרבה מאוד זמן. אז כמו שאמרתי, גיגאבייט שלחו חלק מהדברים שאיתם אני אוכל להרכיב את העמדה הזאת. הדבר הראשון שאני רוצה להראות לכם זה שסוף סוף יש לנו פה לוח M שהוא מבוסס כבר על הארכיטקטורה החדשה של אינטל. זה אומר שיש לנו פה צ'יפסט Z690 דור 12, תומכת ב-DDR5 ו-PCIe, PCI Express 5, זה משהו שלא ראינו עד היום בערוץ, אז סוף סוף אנחנו קצת מסתכלים על דברים שהם באמת אולטרה חדשניים בעולם הזה של בניית מחשבים, וזה אומר שתהיה לנו עמדה שנוכל גם מן הסתם לשים עליה בן אדם שיעשה דברים, וגם לבדוק עליה דברים שקשורים לדור 12 של אינטל, שעדיין אגב לא הגיע לערוץ, אז אני לא יודע אם אנחנו נלך עם דור 12 של אינטל, כי זה השאלה כמובן, או אם אנחנו נלך עם AMD, יכול להיות ש-AMD תהיה להם איזושהי הפתעה. אני ככה, אני איתכם פה בסודות חבר'ה, בסרטון הזה אני מגלה לכם את כל הדברים שיש לי בראש, את כל הבלגן הזה, אבל הלוח חם הזה הוא פשוט לוח חם נהדר. בואו רגע נפתח אותו ונסתכל עליו ביחד. אבל לא סיימנו, יש עוד מוצרים היום, חבר'ה, יש קופסה חומה ענקית מאחורה, אנחנו נפתח גם אותה ונבדוק אותה. אל תדאגו, הולך להיות מעניין היום. אני אגלה לכם את כל הדברים שמתבשלים אצלי במוח לקראת השנה החדשה. אז ככה, אירו, כמו שאתם יכולים לראות פה, Z690 אירו G, זה הלוחם שאנחנו מסתכלים עליו. הדבר הראשון שמעניין פה זה הסוקט. אנחנו כבר יכולים לראות שמדובר בסוקט שמתאים לדור 12 של אינטל. עכשיו אני לא בסקירה על המעבד של אינטל מדור 12, זה גם יהיה בהמשך. אני רק אומר שסוף סוף אנחנו רואים מאינטל שדרוג די מהותי בכל מה שקשור לביצועים בדור הזה. ולי יהיה מאוד מעניין לבדוק את ההבדל בין מה שאני אקבל עם דור 12 מול מה שיש לנו כרגע עם ה-11900K. צד ימין של הלוח חם פה, אנחנו נראה את המקום שנוכל לשים בו את הזיכרון, ומדובר בזיכרון מסוג DDR5. זיכרון שאני אישית מאוד מעניין אותי לראות לכמה מהירות הוא יגיע, כי אני מאוד מרוצה ממה שיש לי כרגע עם ה-32 גיגאבייט זיכרון שיש לי מסוג DDR4. אז פה אנחנו נוכל לראות את הדור הבא של הזיכרונות שאמור להיות יותר מהיר, ואני מחכה שנוכל גם לבדוק את זה. בחלק התחתון יש לנו את ממשק ה-PCI Express 5, שיאפשר לנו להיות מוכנים לכרטיסי מסך הבאים. הכרטיסים שיש לנו היום עובדים מצוין על ה-PCI Express 4, לדוגמה שכבר ראינו בערוץ, אבל פה אתם תהיו מוכנים אולי ל-4000 של NVIDIA, או דברים חדשים שיגיעו, שהם יהיו מאוד מהירים, ואנחנו נתחיל לראות שם באמת משחקים ברמה שתהיה גובלת באיך שהמציאות נראית, או המטאברס, או אלוהים יודע מה יגיע, אבל אתם תהיו מוכנים לזה עם ה-PCI Express 5. דבר נוסף שהוא מאוד מעניין בלוח הזה, זה כמות אחסון M.2 שאפשר לשים פה, ופה אפשר לשים 4 M2 אחסון SSD מדור רביעי, שזה אומר מהירויות העברת קבצים של 7 גיגאבייט, ובאמת זה אומר שבסוף אתם יכולים להפוך את הלוחם הזה ללוחם של מחשב שיש בו הרבה מאוד מקום אחסון,
מאוד מאוד מהיר, ולי זה אחד הדברים החשובים בתור יוצר תוכן. מבחינת inputs ו-outputs, זה החלק האחורי שלו. אפשר לראות שיש לנו מחברי USB 3.2 פה למעלה, ארבעה כאלו, עוד מחברים פשוטים יותר, כנראה USB 2, מקום לאנטנות, Wi-Fi, HDMI ו-DisplayPort, בצד של הוידאו, עוד ארבעה מחברים פה למטה, ששניים מהם הם USB-C ועוד שניים מהם מסוג USB-A, אבל כל ה-USB-ים האלו הם USB 3.2, ומחבר רשת 2.5 גיגה ביט. בצד של האודיו, מיקרופון, ליין אאוט וגם יציאה אופטית, שזה לא רואים בכל לוחם. הסך הכל באמת הרבה מאוד מחברי USB, שזה מה שחשוב בלוחות הם האלו. אז זה רגע המוצר הראשון שנסתכל עליו היום, אבל אתם בטח שואלים את עצמכם, זה מה עוד אני יכול לעשות עם עמדה כזאת חוץ מלהושיב עליה בן אדם. ויש לי עוד פרויקט ככה שהרבה זמן אני רוצה לעשות, בהתחשב בזה שגם ראיתי את התגובות שלכם לחלק מהסרטונים שלי בעולם האחסון. מה שאני רוצה לעשות זה להשתמש במחשב הזה בתור מחשב שיכול להחליף אחסון מבוסס רשת. יש לי פה את ה-WD Black P50, שבסרט הבא אני גם יעדכן אתכם שהוא הגיע, אז אתם ככה, יש לכם ספוילר לפני זה, וזה בעצם אחסון חיצוני מהיר, שאני יכול לחבר ללוחם הזה, ולקבל בסוף מהירויות העברה של 2000 מגה בייט לשנייה. עכשיו, הרעיון הוא שאני יכול להגיע למצב שהמחשב הזה יהפוך להיות סוג של מחשב שהוא כל הזמן ברשת, שאפשר להעביר אליו קבצים, ואז אולי להחליף את האחסון מבוסס רשת שכבר יש לי. ואחרי שדיברנו על שני פרויקטים שהרבה זמן יש לי בראש ואני רוצה לעשות, אני רוצה להראות לכם על מה כל הדבר הזה יישב, כי יש לי פה מסך מאחוריי. בואו נפתח אותו ונדבר גם עליו. אני יוצא רגע את האנבוקסינג המהיר הזה כדי להוסיף איזושהי נקודה. הרבה פעמים אני רואה אנשים שהם בהתקנת מסך מוציאים את המסך ואז שמים אותו על הסטנד. חבר'ה, זה לא הדרך. הדרך היא קודם כל לבנות הסטנד. זה גם כתוב לכם בדרך כלל בהוראות, זה ב-99% מהמסכים יהיה לכם במצב הזה. ואז עם הסטנד עצמו אתם מכניסים בעצם את הדבר הזה למסך ומרימים את המסך. אל תרימו את המסך בלי הסטנד עצמו, כי אז אתם תיגעו בקצוות שלו בדרך כלל וזה יכול לפגום לכם במסך וחבל. קטנצ'יק, תראו איזה קטן הוא. אבל כן, חבר'ה, זה לא אמור להיות העמדת מחשב הכי פנסי בעולם, וגם הרבה מכם כתבו לי, כאילו, צביק, את שמע, אתה מסקר מסכים ענקיים, 34 אינץ', 32 אינץ', מה שהאחרון שהסתכלנו עליו בית גיגה בייט, שמע, גם מסך נהדר, אני שם לכם קישור בכפתורה אם נורד את הסקירה הזאת, וזה באמת דברים שאני שם בעמדה הראשית שלי. אבל מה קורה אם אתם צריכים משהו טיפה יותר קומפקטי, או התקציב שלכם פשוט לא מאפשר ללכת על המסכים הגדולים? פה יש מסך שלפי דעתי, אם Full HD עדיין מספק אתכם, אתם תוכלו מאוד ליהנות ממנו, כי יש לו קצב רענון גבוה של 165 הרץ, מסך עם פאנל IPS, את כל הפיצ'רים של גיימרים שהראיתי לכם שגיגה בייט מספקים, ובסוף מדובר במסך בגודל 24 אינץ', אז הוא לא תופס לכם את כל החדר. אחלה לעמדה שאתם רוצים לשים בצד, או פשוט לעמדה תקציבית. עוד משהו שהוא מעניין, זה שהסטנד שאתם רואים פה הוא סטנד פשוט נהדר. אין לו את הסיבוב על ציר, שזה משהו שאני רואה באמת בהרבה מסכים ואני מאוד מאוד מעריך, אבל כן יש לו הרבה מאוד תנועה בגובה. וזה יכול להיות נחמד אם אתם צריכים כרגע מסך שאתם תרצו כל הזמן להזיז בהתאם לגובה המושב שלכם. חוץ מזה, יש לכם כמובן את האפשרות לשנות את הזווית שלו, שזה ממש חשוב. אגב, אם אין לכם במסך הזה, אם אין לכם את הדבר הזה במסך, אתם ממש תצטערו. ובנוסף, יש פה את החור הזה שמאפשר לכם להעביר את הקבלים. מבחינת מחברים, יש לנו מחבר DisplayPort, שתי מחברי HDMI, יציאת אוזניות וגם Hub USB 3.0, עם שתי יציאות. כפתור ההפעלה וכיבוי ושינוי ההגדרות נמצא פה מצד ימין והוא מאוד נגיש. עכשיו רק נשאר לחבר אותו ולראות אותו בפעולה. אז זהו, ה-G24F עובד, כמו שאתם יכולים לראות. המסך עצמו נראה נהדר, הצבעים נראים נהדר. מבחינת צבע, אגב, אתם מקבלים פה 8 ביט צבע, 90% DCI-P3. זה נראה טוב, גם במשחקים שאני בדקתי את זה. ריספונס טיים שלכם פה יהיה 1 מיליסק. ובהתקשר למה שאמרתי לכם מקודם לגבי גודל המסך, עם Full HD אני לא הייתי עולה מעל 24 אינץ'. אני גם יצא לי לבדוק את זה לאחרונה ממש במסך של 27 אינץ', שם באמת מרגישים שהמסך לא חד מספיק, ופה זה בסדר, פה מרגישים את שהתמונה חדה מספיק כדי שאתם לא תשימו לב לאיזו שהם מריחות, שזה משהו שראיתי במסכי 27 שתומכים ברזולוציה של Full HD, זאת אומרת שמגיעים עד Full HD מבחינת רזולוציה. וזה כל הסודות שלי להיום, אני מקווה שנהנתם, אני עדיין לא עוזב, אני עדיין לא מתחלף, אני עדיין לא שום דבר, ואני רק אומר לכם, יש לי מחברת של תוכניות ל-2022, ובין היתר, זה משהו שאני רוצה לעשות, אני כמובן לא יודע מתי זה יצא לפועל, מי יחליף אותי,
ומה לכל האורחות הוא יעשה. אבל היי, אני משתף אתכם ראשונים, אז אם אתם מעריכים את זה, זה הזמן שלכם ללחוץ על כפתור הלייק. אני נותן לכם לייק, בכל מקרה, תודה רבה, נותן לכם לייק. אז זה שאתם פה בערוץ הזה איתי, כל יום כמעט אני מעלה סרטון, כמו שיכולתם לראות. אני עושה הכל בשבילכם, נותן לכם טכנולוגיה על בסיס יומי פה, ואני מקווה שאתם מעריכים את זה. אני אראה אתכם בסרטון הבא, אני שם לכם שתי המלצות, ממש פה לידי, את האפשרות לראות אותי ולדבר באנגלית ברוטור דיל, שם היום לא על הסרטון, אבל יעלה אתמול סרטון, וזהו, עוד לייב שלי פה למטה. הלייב הזה, זה הלייב שלי רודף אחרי סופת קרמל. הסופה קרמל. אל תפספסו, זה מצחיק, זה ממש מצחיק. תודה רבה, שתפיתם, אני אראה אתכם בסרטונים הבאים. ביי ביי.